אלוף פיקוד העורף היוצא יצחק גרשון מותח היום ביקורת חריפה על תפקוד הצבא במלחמה. גרשון עזב היום את צה"ל ובמקומו נכנס לתפקיד האלוף יאיר גולן שפיקד על אוגדת יהודה ושומרון. גרשון השתחרר בין היתר בעקבות הביקורת על מצב העורף במלחמת לבנון השנייה, ובנאום השחרור שלו הוא משיב אש. עידנו להכין ולחזק את כושר העמידה של העורף הישראלי כך שנאפשר לכוחות הלוחמים בחזית את השקט הנפשי הנדרש ולצה"ל את מרחב הזמן הדרוש על מנת להכריע בחזית. נוכל להבטיח זאת רק באמצעות אמונה בצדקת הדרך, באחדות המטרה, אחדות שורה וערבות הדדית. את אלה, לצערי, איבדנו במהלך המלחמה האחרונה, ואני ספק אם שיקמנו.